היי, הסרטון הבא הוא על אינטגרל מסוים, אנחנו נראה שימוש בשיטת ההצבה, בוא נראה את התרגיל. התרגיל הוא חושב את האינטגרל המסוים מ-0 עד 1 של 2 שליש, x ln של x בריבוע ועוד 1 dx. יפה. אז קודם כל יש לי בעיה, כי יש לי פה גם הרכבה וגם מכפלה. אוקיי, עכשיו, המצב פה די דומה למה שנקרא אינטגרציה בחלקים, di. הבעיה שלי זה שבתוך הלן אין צורה של AX ועוד B, אלא יש פה חזקה אחרת, חזקה 2. וזה מפריע לי. ולכן אני אעשה הצבה. אני אעשה הצבה של המפנים פה, יקרא לזה T, ויקווה שאני יוציא את הרעל מהתרגיל ויגיע למשהו שאני כן יודע לפתור אותו. אז בואו נעשה את ההצבה. אבל לפני שאני אגיד את המילה בוא נעשה הצבה, בוא במקום להגיד אינטגרל מסוים, בוא נעבור לאינטגרל הלא מסוים קודם, נכון? ועכשיו בוא נעשה את ההצבה. אז t שווה x בריבוע ועוד 1, ואז אני מזכיר לכם שאני רוצה להחליף גם את dx, אז השיטה לעשות את זה זה לגזור את האגף של t לפי t, לכתוב dt, אז זה 1 dt, ולגזור את האגף של x לפי x, שזה 2x, ולכתוב dx, זה ייתן לי את הקשר בין dx ל-dt, תבודדו את dx, dx זה dt חלקי 2x. כרגע אני לא מחליף את הדברים האלה ב-t, בואו את ה-x'ים פה וכאן אני לא מחליף ב-t, עוד מעט נראה, אם יצטרך אני אבודד מפה את x, אבל כרגע אני לא עושה את זה, אני רוצה לראות עם דברים מצמצמים, אז בואו נחליף את ה-dx ב-dt חלקי 2x, זה נחליף, ואת x בריבוע ועוד 1 ב-t. הנה עשיתי את זה. בואו קצת נצמצם, 2 ו-2 מצמצם, ה-x וה-x מצמצם, מצוין. אני הרי צריך שאני עובר ל-dt להחליף את הכל ב-t'ים, אז יופי שאין לי יותר x'ים, אז מצוין, את השליש אתם גם יכולים להוציא החוצה, יצא לי שליש ln-t dt. אוקיי, זה כבר אינטגרציה בחלקים קבוצה 2, זה di קבוצה שנייה, אני כותב את זה לעצמי. אני אעשה רק על החלק הזה di ויכפיל בשליש, אז איך אני עושה את שיטת ה-DI, אינטגרציה בחלקים, בקבוצה השנייה. אז ככה, אני עושה כזאת טבלה, שיש בה שלוש עמודות. השתיים הקיצוניות הימניות זה DI, D לדיפרנציאל, לנגזרת, I לאינטגרל, כמו שזה נשמע, אינטגרל. אז נתחיל עם הדיפרנציאל. בקבוצה השנייה, אני מכניס בנגזרת את הפונקציה, במקרה הזה את ln-t. וגוזר אותה. גוזר פעם אחת, אני רוצה לקבל דברים יותר טובים, מקבל 1 חלקי t, אכן 1 חלקי t זה משהו שהוא מבחינת חישובים יותר טוב לי מלן, אבל הנגזרת השנייה זה כבר מינוס 1 חלקי t בריבוע, נראה שאני הולך לדברים יותר קשים מבחינת אינטגרלים מאשר 1 חלקי t, אז אני שנייה מפסיק, והולך לחלק של האינטגרל, וטוב, אני צריך להכניס את הפולינום, מה הפולינום פה? הפולינום זה כאילו כמו ln t כפול 1, אז ה-1 זה הפולינום. כאילו כן, תעשו כאילו ln t כפול 1, אז 1 זה הפולינום, אז אני מכניס את 1 באינטגרל. את הפולינום בקבוצה השנייה אני מכניס ב-i, אצלנו זה 1, ומתחיל לעשות לו אינטגרל. מתחיל לעשות אינטגרל, זה t, ועצרתי. למה עצרתי? כי ברגע שאני מגיע לשורה שאני יודע לעשות לו את האינטגרל, ובשורה הזאת t כפול 1 חלקי t אני יודע לעשות לו את האינטגרל, אני עוצר. כשמגיעים לשורה שאנחנו יודעים לעשות את האינטגרל שלה, אנחנו עוצרים. ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו שמים פה עמודה ראשונה סימנים, מתחילים בפלוס, עוברים למינוס, כמה שורות שיש, ככה פלוס, מינוס, פלוס, מינוס, עד שאני מגיע לשורה שאני צריך לעצור, ואז התשובה היא כזאת, אלכסון, מכפלה עם הסימן, אז זה פלוס ln-t כפול t, זה יהיה אלכסון, ואז אלכסונים, אלכסונים, עד שמגיעים לשורה שאנחנו יודעים לעשות לאינטגרל, בשורה שאנחנו יודעים לעשות לאינטגרל, אנחנו עושים את האינטגרל. עם הסימן הזה מינוס, האינטגרל t כפול 1 חלקי t, כן? אז אמרנו, אלכסון t כפול ln t סימן, מינוס האינטגרל של 1 חלקי t כפול t. כמובן מאוד קבוע, אבל עוד מעט נכניס לו. יפה. עכשיו, מינוס של t חלקי t זה 1, כן? האינטגרל של מינוס, האינטגרל של 1 זה t, אז זה בעצם האינטגרל עם המינוס לפני זה יהיה מינוס t. ופה גמרנו את האינטגרל הלא מסוים, di קבוצה שנייה של ln t. צריך עכשיו להכניס את זה ולהכפיל בשליש. אז יש שליש t ln t מינוס שליש t ועוד קבוע, קבוע אם מכפילים אותו ב-c זה לא משנה. בסדר? עכשיו,
קודם כל, הקבוע לא כך מעניין אותי, אני שנייה מוחק אותו, כי הסיבה שאני עושה את זה, באינטגרל המסוים הוא לא יהיה רלוונטי, נכון? הוא יורד, אז אתם יכולים לשכוח ממנו. אז עכשיו תכניסו את ה... תחזרו ל-X, תציבו T שווה X בריבוע ועוד 1, והנה זה מה שקיבלנו. כן? במקום T, הצבתי X בריבוע ועוד 1. סיבה שאני עושה את זה, שאלו אתכם ב-X, תחזרו ל-X, בסדר? שואלים אתכם ב-T, תהיו ב-T, שואלים אתכם ב-X, גם אם עשיתם מצבה, בסוף תחזרו ל-X, הנה חזרתי, שוב, הקבוע, אתם יכולים לכתוב אותו פה כי זה אינטגרל לא מסוים, אבל זה לא הדבר הכי משמעותי, כי עכשיו אנחנו הולכים לאינטגרל המסוים. באינטגרל המסוים, מה שאנחנו עושים, אנחנו מכניסים את האינטגרל הלא מסוים, מה שנקרא פונקציה קדומה, ושמים אותה בין הגבולות אינטגרציה 1 ו-0. תציבו 1 פה, ותפחיתו את ההצבה של 0 פה. כשתעשו את זה, זה מה שתקבלו. תזכרו שלאן 1 זה 0, תכנסו קצת את האיברים, ותקבלו שהתוצאה שלכם היא 2 שליש לאן 2, מינוס שליש, וזה יסיים לנו את התרגיל. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.